שלום וברכה. היום זהו יום פטירתו של הגאון הגדול הרב ציון לוי זכר צדיק לברכה, רבה הראשי של קהילת יהודי פנמה. הרב ציון לוי היה אחד מגדולי הרבנים והדרשנים בדורנו האחרון. דרשותיו הנפלאות היו תמיד מלאות בחן ומתיקות מיוחדת, והיום נאמר חידוש לעילוי נשמתו התורה מתוך החידושים של הרב ציון לוי זכר צדיק לברכה, שבעזרת השם יתברך השם יזכנו להוציא אותם בקרוב לאור עולם בספר בפני עצמו. כתוב במדרש שכאשר יעקב אבינו קם בבוקר בפרשתנו, פרשת השבוע, פרשת ויצא, וראה שלאה היא הוכנסה לו כאישה במקום רחל, כמו התנאי שהוא התנה עם לבן, הוא שאל את לאה, למה רימית אותי? מדוע נכנסת כאילו את רחל? אומר המדרש שלאה ענתה לו, וכי אתה לא רימית את אביך? לא אמרת לו, אנוכי עשיו בחורך? שאל הרב ציון לוי זכר צדיק לברכה, איך אפשר לומר שלאה תענה בצורה כזו, פוגעת, מעליבה את יעקב אבינו? ובפרט שיעקב אבינו את כל הדברים שהוא עשה, בוודאי גם לאה ידע שהוא עשה בהכוונת ההשגחה העליונה. אם כן, כיצד ייתכן שהיא אומרת לו, גם אתה כביכול רימית את אביך? והשיב הרב ציון לוי זכר צדיק לברכה בחן מיוחד, שלאה לא אמרה זאת חלילה כהתרסה, אלא הפוך, היא אמרה ליעקב אבינו, כיצד זה אתה ניגשת ואמרת לאביך, אנוכי עשיו בחורך? הרי לכאורה הדבר הזה הוא איננו נכון. כיצד אתה יכול לומר שאתה הבכור? בוודאי שאמרת שאתה הבכור מכיוון שקנית את הבכורה מעשיו, ולכן החיוב, הזכות לברכה שמגיעה לבכור, היא מגיעה לך. והרי היו אומרים העולם, שני בנים ליצחק ושתי בנות ללבן, הגדולה לגדול והקטנה לקטן. כן, ברגע שקנית את הבכורה מעשיו, קנית גם את הבת הבכורה של לבן, שזו אני. וממילא, אני צריכה להיות אשתך, ולכן אם אתה שואל למה נכנסתי, התשובה היא בדין נכנסתי. שהרי כיוון שקנית את הבכורה מעשיו, ואתה מוגדר כבן הבכור, אתה אמור לשאת אותי לאה הבכורה. ונמצא, כך פירש במתק לשנו הרב ציון לוי, שלאה אמנו חלילה וחס לא ענתה בצורה מעליבה ליעקב, אלא הפוך, בצורה חכמה, היא הצדיקה את זה שהיא נכנסה במקומה של רחל, מכיוון שהיא באמת הייתה ראויה ליעקב אבינו. והאמת הוכיחה, היא העמידה שישה שבטים, ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, וזבולון ודינה. כל אלה נולדו מלאה ליעקב אבינו. יהי רצון שיהיו דברי התורה אלה לעילוי נשמתו התורה של הרב ציון לוי זכר צדיק לברכה, שיעמוד בתפילה עלינו ועל כל ישראל, אמן ואמן.